אירובי, וכדאי, לא צריך לעשות לי בומו. בני, אם חכם לך, ישמח לי גם אני, זה אומר, חכם בו ישמח לי, איך השיר אחור, אי דבר. שלוי המלך תיקן, ולסידויים, ואירובי, כן המון דברים. שנסתערה הסתייס מזכיר שהוא תיקן, משום הזה. על המקרים האלה, על האירובי, נציע הסידויים, תצא את בת קול. תצא בבסקול. ואומרת, בני, אם חכם יפחו, אשמח לי, גם אני, ואומר, חכם יפי, אשמח לי, ושיח תורפי דבר. תוך מה שפה, יש פה בסקוי, לשתי הדברים האלה, אירובים, נדיר הסדויים, יש פה בסקוי. בסקוי זה משהו שמימי, זה עוד משמיים. על שאר הדברים זה לא יצא. דבר נוסף את זה פה, שזה פה שמח. חכם, בני, אשמח, אני אשמח לי, גם אני אשמח איתך, אני אשמח איתך, על מה שעשית פה. בוא ניקח דוגמה של נדיר הסדויים. מכה בזה יותר. דבר נוסף, בשתי פסוקים. הנה, חכם, בני, חכם איתך, אסלח לי, גם אני אומר כשבור. ואומר, חכם, בני, אסלח לי, ואשיב חורפי דבר. אני אשיב חורפי דבר. יש לי תשובה למי שחרף אותי. יש לי תשובה, ואשיב חורפי דבר. יש לי להשיב תשובה למי שחרף אותי. מי חרף אותו? למי הוא עונה פה? שלא ימלך לכן, אי רובין, ונטיל הסדויים, וכשבור הוא שמח, ויש בסק, הוא אומר, יש לי תשובה למי שחרף אותי כביכול. יצא נגדו. מי הלך נגדו? כתוב בשורש תיקן. כתוב המלך תיקן תיקונים, ידוע שכל החכמים מתקנים תיקונים, ויש סייגים ויש גדרים שהוסיפו מעלתם. שאלה פשוטה שבאמת צריך לשאול תמיד, שאלה מרכזית פשוטה, ששאלו כולם, אם התורה לא כתבה איזשהו סייג או גדר, התורה לא הייתה צריכה איזה משום מה, או לא ראתה צורך לכתוב את זה. אז אנחנו החכמים צריכים להוסיף את זה. ויותר מזה, מי אמר להם להוסיף את זה? מאיפה הזכות להוסיף את זה? מי נתן להם זכות? והאיפר מסתר בשום מובן פה, שבסופו של דבר, התקנה שלהם מקבלת דין של דאורייתא, לא ישרוסו ממנו יומין ושמאלין. זה מאוד אפשר. לא להתחיל, התורה לא גוזרת. אם התורה גוזרת, שתגזור, אם זה מגיע בסוף ולא ישרוסו דאורייתא, אז כבר מההתחלה שהתורה תכתוב את זה. אם התורה לא כותבת, אז מה חכמים הוסיפו? אם הוסיפו, בסוף התורה נותנת להם גיבוי בדאורייתא. וגם, מה קרה לפני ששלוי המלך תיקן עם תל הסיודויים? הדורות לפניו, אז הם בפסול? משהו קרה פה? לפני כן לא היה צריכים. יש פה איזו הגדרה של נכשלו כביכול. מה קורה פה? כל התקנה הזאת, כל ההבנה פה של המקרה הזה. יש איזה מדרש, מאוד תמוע, לא מובן, עמוק מאוד, אני מקווה שאני אבין אותו. עומר רב סימוי. בשעה שבאה הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, נעשו מלאכו לשון עסקית, קיטים קיטים, חבורות חבורות, מפגנות. מהם אומרים אל יברא, מהם אומרים יברא. הדוד הכתיב חסד ואמת, נפגשו צדק ושלום נשם. נפגשו, ביחד. חסד אומר, יברא. למה חסד? הוא אומר שהוא גם לחסודים. אמת אומר אל יברא, שכל השקורים. זה צד אחד פה. אחד אומר יברא חסד. הוא אומר חסודים, באמת אומר אל יברא, כול לא ישקור, כול לא ישקור. חסוק אומר יברא, שהוא עושה תקנות. שלום אומר אל יברא. למה? כול יקטוטו. אין שום שלום, יש מלחמות כל היום. הפגנות, מה עשה קודש ברוך הוא? נתן אמת ושטיחו לארץ. עד הוא יכתיב, אשלך אמת ארצה. אמרה קודש, הוא אומר מלך וישר יסכנה גם שברוך הוא. אני לא מבין, מה אתה מבזה את תכסיס שלך, פרושו את החותמו, החותם שלך שזה אמת? תעלה אמת מן הארץ, אומר לנו קדוש ברוך הוא. עד הוא נכתיב, אמת מארץ יצמח. יש לו איזה מלחמה בשמיים, אל יברא, כן יברא. מה הקדוש ברוך הוא עושה? אומר פה המפרשים, כועס על האמת, זורק אותה לארץ, מסבירים, יש פה אחד כנגד טרי, טרי מולחן, טרי, ועוד בלתי ברוב, ככה אומרים פה, שתיים, שזה בעצם החסד והצדק, שם שתיים, היו כנגד שתיים, אמת ושלום. הוא שבוך לקח את האמת, זה רק למטה, נהיה שלהם כנגד אחד, ביטו ברוב. ככה מסבירים פה. שואלים, אם ביטו ברוב, אז למה קדוש ברוך הוא זרק דווקא את האמת? בסוף את השלום, גם יהיה ביטו ברוב. כך שאנחנו מפרשים. צריך להבין, כל מה שקורה פה במהלך של הקדוש ברוך הוא לא עונה להם. אמת באה בטענה. כולו יש קורים. קדוש ברוך הוא כביכול כועס עליו, זורק אותו למטה. תופס את האמת, זורק למטה. קדוש ברוך הוא לא ענה, הוא ענה פה, זה תשובה. לזרוק את זה למטה, ואומרים לו, תכסיס שלך אתה זורק, את החותם שלך.
תמשיך הלאה, עוד מה אומר הקדוש ברוך הוא? אמת מארץ יצמח. אז זה כן טוב, בסדר, אחרי האמת מארץ, זה רק למטה. האדם הראשון נברא, אתה הולך לפסוק, נעשה אדם לצלמנו כדמותינו. האדם נברא, תחזיר את האמת למעלה. אתה יודע מה זה, נזרק, מה נזרק? מה שנזרק, תחזיר למעלה. למה זה נשאר למטה? מה קורה פה? מה היה פה כל התוסיח? מה, הקדוש ברוך הוא כביכול לא ענה, זורק למטה, אמת יצמח מלמעלה, ומסתדר פה, והאדם הראשון נברא. בזכות זה האדם הראשון נברא. זה היה מפריע פה לבריאה. מה הפירוש? החידוש שמתחדש במדרש פה, שזה בעצם אבן יסוד לכל החיים, לכל הבריאה, שהאמת אמרה, עלי בורש, שכולו יש קורא. אולם לא כולו שקרים, חלקו, רובו שקרים, למה אחרי, למה כולו? התשובה היא שהאמת היא רק אחת. וכמה שאמת היא רק אחת, דעה אחת, ופה רואה בו מה זה שבלי סוף דעות, מחלוקות, דעות, פלגים. אז ברור שאם יש כמה דעות, כשם שפרצו פעמים שונים, כך דעותיהם שונות, אז ברור שכל העולם הזה כולו שקר. כי לא ייתכן שיהיה פה רק דעה אחת. אז אומר, האמת, אומרת הקדוש ברוך הוא, אלי בורא שכולו יש קוראים. לא ייתכן לברוא. כי האמת לא מתאימה פה. רק אז, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא בעצם עונה. הקדוש ברוך הוא זורק את האמת, משלך את האמת לארצה. מתחדש במהלך שהקדוש ברוך הוא עושה פה, שיש אמת יחסית. עד היום הייתה האמת האמיתית, שהיא דעה אחת ואין עוררין, זה הדעה. זה מה שהיה בשמיים, זה המלחמה שאתה למעלה. הקדוש ברוך הוא בעצם עונה תשובה, מחדש במצב. יש אמת חדשה, שנקרא אמת יחסית. האמת שמתחשבנת עם רגשות של בני אדם, עם גדולי הדור, עם תלמידי חכמים של הדור, שהם בעצם יכולים לחשוב כמה מחשבות, שיהיה כמה דעות. זה בעצם האמת שהקדוש ברוך הוא שלח וזרק למטה, ויש כמה דעות, וזה לא סתירה שיהיה כמה דעות. בכל מקום יש את הדעה שלו. למה זה היה עד עכשיו לא כך? אתן דוגמה. האמת הזאת היא, כל אחד לפי דרגתו והשגתו הוא מגיע אליה, שהוא אומר משהו שהוא חושב שזה האמת, כי זה מה שהוא הצליח להגיע בדרגה שלו על פי האמת. יכול להיות שזה אולי לא האמת האמיתית, אבל זה האמת. שזה גם קיבל גדר של אמת בזריקה של האמת לארץ. זה אמת מארץ עצמה. מפה אתה מקבל את האמת. כל אחד לפי דרגתו. לדוגמה, אם התאיר אומרת יש מלכס כסי ושזה אחד מלמדי סוד הסמינוכס, רק לכתוב. זה מה שתורה כתבה ולא יותר. כי זה מה שהיא כתבה בדרגה שלה. אבל עכשיו שהאמת פה למטה, אז בעצם חז"ל, ברוב ראייתם הרחוקה, ראתה שהאנשים הם לא, אין שם אימה שבת עליהם כמו פעם, וייתכן שיתגלגל למצב שיהיה מגה חומים כאן, ויבוא ידי כסיבן. אז הם עשו בגזירה שלהם, בגדרים שלהם, בסייגים שלהם, שגם מגה חומים ככה נאסר מצד חשש של קויסר. זה אתה לא צריך לכתוב, אבל אחרי שהאמת ירדה לארץ, והאמת יחסית, לא אמת אמיתית, ממילא חז"ל הפיצו את הגדר ואת הסייג של האמת הזאת. או לדוגמה, חשש גדר של רבונון, של שם היתה, בנר. מה התורה לא כתוב שאסור לשבת לקרוא לאור הנר, שם היתה. למה לא כתוב? מכיוון שבזמן חז"ל, בזמן התורה, האמת אימת שבת כל כך שלא, לא היה צד וחשש שבכלל יתו את הנר. שהגיעו לדור, אותם הדורות שהחליטו לגזור את זה, חז"ל והחכמים ראו ברוח קודשם לגדור את זה, כי אין אימת שם בסלעים. כתוב שהשבת לא צריך לגדור גדר, אל תטה. והראיה, מור שם כתוב אומר בשמואל, אני אקרא ולא אתה. מה, הוא חולק על חכמים שם? הוא אומר לו, אני בדרגה של אמת יותר גבוהה, שאני יותר מחובר לשבס, אני יותר אימת שם בסלעים, שאני לא אתה. וזה הראיה שהוא צודק. גם בהלכה זה כתוב, שביום כיפורים מותר לקרוא לאור הנר. למה? בגלל שכתוב שיש אמס יום כיפור על כולם. זאת אומרת, כולם בעצם ביום כיפור הם בדרגה יותר גבוהה, בהשגה יותר גבוהה של אמס, ממילא אין צד שני עטוף. מותר לקרוא ביום כיפור. ככה אומר רבי שמואל, אני גם בשבת. כל דרגה של השגה של אדם מקבלת שם של אמת לפי דרגתו ולפי השגתו. ממילא גם אין מקום למחלוקות. דהיינו, ודאי שייך שיהיו דעות. אבל אין מקום להגיד שהדעה שיש לי לא נכונה, מכיוון שכל אחד לפי האמת שלו מגיע להשגה ודרגת האמת שהוא הגיע. כמובן, צריך לשכוח שזה חייב לבוא, חייב לבוא. כמו שאומרת הגמור, למנוחס, לניבומס. זה שם מסיני שהם הרי הברי פלוקט העיקריים, היסודיים, מוכרים לנו. חוץ משהם לא נמנו בשם אל ישראל נושים, לא מסיני בשם אל למדך שחיבלו וראיוס נויגים, זה לא זה, לכל אחד יש את המקום שלו בהם, לא חוקים. אין מה שנאמר, האמת והשלום האבן.
זה שתי הדברים שרבו למעלה בשמיים עם הקדוש ברוך בהפגנה ולא רוצו שיברא העולם. זה האמת, שאמרו כולו שקורים, והשלום, שאמרו כולו קטוטו. אבל עכשיו, כיוון שהאמת נפלה לארץ, זה בעצם הגפילה את המצב שאין מוסר שמחלוקות, אז גם אין קטטה. כי קטטה שייך שוב על נקודה אחת, שיש רק אמת אחת. איך שייך שאתה חי פה ואני חולק עליך. אין מקום לקטטה, יש מקום לצדדים לשמוע אנשים. אתה דעה אחת, כי זה האמת שלך. ויש דעה שנייה, כי זה האמת שלך. זה לא סתירה, זה בשמיים. וכל זה, ולא נימו לסור זה את זה, וגם רחיבו ורעוס ביניהם. והאמת והשלום מהם, זאת האמת לשלום שיפתו למעלה, הם יצרו את המצב שפה יש מעמד לכל אחד של דעה שלא תתקבל. דעה גמורי פה. כבר ישבנו את כל המקרים, כל הקושיות שהיה בעצם מקשים בצורה בסדר שאלות על המדרש, כל ברור שהקדוש ברוך רצה לברוא את העולם, ודובר שהאמת עוד לא ירדה מהעולם. אז האמת היא אחת, יש מחלוקות. אמת ושלום לא מעוניינים, כי אמת זה אחת. שלום, רק אחת, אין קטטה, לא שייך שיהיה כמה דעות. אחרי שהקדוש ברוך הוא, מה עשה? הוא עונה לאמת, הוא תופס את האמת וזורק אותו למטה, זו תשובה, הוא עונה לו. מה, אני עושה מעשה, מוריד אותך למטה, שייך שיהיה כמה דעות, זה לא יקול השקורים, זה לא. אמר לי, זה ראש כולל אחד, הלוקים שלמדתי, היו שתי ראשי כולים בדינטיירת. לא משנה, מי הפסיד, כאילו, מה התחדש לך בדינטיירת? אמר לי, עד היום ידעתי שיש אמת ויש שקר. בדינטיירת חדש לי שיש עוד שלב שנקרא לא אמת. אולי הוא הפסיד, אבל יש מושג שנקרא, זה לא שקר, אבל גם זה לא אמת. רק כלפי הדין זה נקרא אמת. זה לא האמת האבסולוטית, האמת המוחלטת, היחידה הברורה. זה האמת שמה שכרגע הגיעו, זה מה שהבייסדין הגיע, או מה שהאדם הגיע, זה הדעה. זה האמת, אולי לא אמיתית, אבל אמת שמתקבלת, ללא עוררין. זה בעצם שמנו את כל המדרש פשוט. גם בעצם כל המושג שחכויים שתקנו גדרות וסייגים, זה לא בגלל שנוסיפו על התארה, אלא פשוט זה ההסבר של האמת שנפלה לעולמה, זה קיבלה גדר שונה, מילא אחרי שבאמת זה האמת. שהקדוש ברוך הוא קבע שזה האמת, אמת, מארץ תצמח, מפה זה מגיע, משם זה קובע, כמו למטה, זה שייך שיהיה הגדרה, לא יותר. אומרת הגמרא עכשיו, הגמרא הראשונה שאמרנו, בשעה שתיקן שלום המלך, עירובין, נטיל הסדויים, יצא בסקוי. מה אמרה? בסקוי, ושמחה, ושיב החור, ואומר, שיב החור פי דבר. למי הקדוש ברוך הוא משיב חור פי דבר? אחרי שהקדוש ברוך הוא הפליט את האמת, שבעצם יש פה האמת היחסית, שמתחשבת בדעת מאוד עוד יעקובה, זה בעצם כל זה מדרים. שם היה תת הנר, זה גדר, זה הרחוקי. שני יש לה הרעי של שלום המלך, שני יש מזכיר למה לא שאלו את זה, אבל זה גדר של הדחקה. וגם מהירות חוק שלא יצאו ללושוס הרבים. אבל עדיין לא יצאה פה מציאות שהאמת שנפלה לארץ, היא יוצרת מצב חדש ודינים חדשים בתרא של השמיים. המקום הראשון, שהקדוש ברוך הוא שמח ומוציא את לובסקוי ובשמחה, ואומר שהאמת מוציאה משהו חדש, זה בשלום המלך, מה הוא מתקן את הילה סדויים? הידיים הרי הסקניות. אז התקש לו המלך שמגיעים השמיים לחשב שנשאין איתו מאז מילא שיתלו ידיים. אבל הרי באמת, אם באמת הידיים היו הסקניות, אז צריך לתבוע את כל הגוף. אם באמת הן היו הסקניות ונגעו בטומא, אז הם כולו, כל הגוף טמא. צריך בעצם לעשות טבילה. שלום המלך תיקן גדר חדש, דין חדש הוא תיקן. תיקן שלא רק גדר שלא יתלו ידיים וידיים הסקניות. מספיק נטילת ידיים לכל הגוף. לא מתחשש לסקניות, אבל לא צריך לטול ידיים, לא צריך ליפול. אחרי שהשמע הם ידיים לסקניות, אז תכף תולדת רק ידיים. גם אם יש צד שאולי הגוף נטמע, מספיק נטילה סדויים. זה חידוש שיש לו המלך בתיקון חידוש בגדר של התארה. זה לא גדר וסייג סתם של הרחוק, אולי שם היד שלא יודעים. שגם זה חשוב. זה דין חדש. זה אומר את הגמרא פה, יצא בסקוי. מה זה בסקוי? בסקוי זה עוד מהשמיים, מאותו מקום שם היה האמת האמיתית, ואומרת, זה האמת, לזה חיכיתי. עכשיו, הקדוש ברוך הוא זרק את האמת לעולם, הוא רוצה שבעצם העולם, מהתיקון פה לעולם יהיה בעצם אמת שתקבע גם דינים אמיתיים למעלה. שאמת מארץ ישראל ותעלה למעלה, כמו שהיא עולה. מה שתיקנת כאן, עירובין, נטיל הסדויים, זה בעצם תיקון שזה אני שמח. ואני אומר, ואשיב החורפי דבר. למי אני משיב תשובה? למי אני משיב? לאמת והשלום. אלה שרבו איתי, לפני שנברא העולם, אל תברא את העולם. תשאיר את האמת שכולו שגורים, אומר השולט תשאיר כולו קטוטו, הקדוש ברוך הוא זורק ברגע ששלום המלך תיקן את עירובין ונטיל הסדויים
תיקון, חידוש בתרא לפי האמס, הקדוש הוא אומר, מוציא לו בסקוי, זה חיכיתי לשמוע, זה מה שאני רוצה. אם חכם אתה, אשמח לי גם אני, אשמח איתך, זה מה שחיכיתי לשמוע, זה התיקון שרציתי לשמוע. זה השמחה וזה כל מה שכתוב, זה הושיב אחרותי דבר, אני משאיר תשובה לשלום ובעיקר לאמת, שבעצם רצו לגרום שלא יהיה בריאה לעולם, שהאדם לא ייברא. זה בעצם הבאסקוי. מור אומרת, שתי הדברים האלה פשוט מאוד המון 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 כל המקורות בעצם, שאנחנו לא נגיד לשם מסיל אל קודם נותן הגדרה שלכל אחד יש את המקום שלו. כתוב בגמור, אומר רבי אבא אומר שמואל, שלוש שנים נחלקו לשם מסיל אל, הלא לאומים למהלוך כמו יסיינו, הלא לאומים כמו יסיינו. אז הבאסקוי אומרת, אלו ואלו דברי רקים חיים. הלוך כמסיל. מה כתוב כאן? זה לא מחלוקת פרטי. יש מחלוקת יגיע סעים, אומרים קיצן רק דין כל עונה וחסודו, לא כאן, אבל אומר תמוד שהיא, לא כל עונה וחסודו, לא מחלוקת בשמיים. כמו שכה פה עוד מקרה, מי שאומר שהוא בסוכר, שכון בסוכר, בבית, גרר, לא יגרר. מה המחלוקת פה? שלוש שנים הם חולקים, הלוך כמו יסעים, אין הלוך כמו יסעים. מה המחלוקת? זה מחלוקת. מחלוקת כללית. יש גם מחלוקת בשם אל ויסינל, בעצם מה שדיברנו, בשמי ויוחריפה, כמו שאומר הטסס בדף אבום בייז. אמרו בשמי ויסינל, המחלוקת שלהם בעצם זה אותו החלוקת של האמס. ושם אנחנו יותר חריפים, ובוודאי שהם יותר חריפים, ולא עושים לא והלוך כבשמי. אבל החריפות שלהם בעצם מתאימה יותר לאמת האמיתית שלמעלה. אומרים בשמי, נכון שאתם אולי אפילו הרוב, אחרי רבי מלאטריס, אבל הלוך יוכל צריכות כמותינו באמת, כי האמת האמיתית כמונו. כמו שהרי נוסד דובר וכך הילד. אז כיוון שהאמת כמונו, הרוב לא יקבע פה. זה הם חולקים שלוש שנים. האם אנחנו, הרוב קובע שהשכל האנושי, כמו ביסיל, שדאי כמו רב תמריא, זה קובע, אפילו שאולי זה לא האמת האמיתית, ככה צריך להיות, או לא? או האמת האמיתית זה בעצם השם, כמו שבשמי חריפה, והם קובעים. זה הפשט בגמור פה. שלוש שנים רבים בשמי ביסיל, קומי הלוך. מתי שרות כביסיל, אבל אמורים בשמי, אתם מה זה? אחרי ש... אנחנו אבל לפי האמת האמיתית ככה חריפי. חריפי זה אומר שברור שהם טוב מכבדים לאמס. עד, אם אתה מורה, יוצא בסקוי, שוב פעם, יוצא בסקוי. אותו מקום שיוצא בסקוי, מהאמת האמיתית ואומרת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. באמת, יש פה צדק בשתיכם. מה הכוונה בשתיכם? האמת האמיתית יש פה גם, וגם את האמת, שתיכם זה אמת. אבל הלוכל כבסילל, ההתנהלות, בואו לו מה זה, היא כמו בסילל. כי זה גם הרוב, אבל האמת היא לפי איך שהשכל האנושי קובע, כך צריך לזרום, כך צריך להיות. זה גם מובן הטייסס בדף וו ועמוד בייס. נעריך שכאן בתחומת מורה, שרב נחלוקס רב לזר ורב יהושע, אחרי הלוך הכי רב לזר, אומרים תוספות שמה, הרי אחרי רבים לאטויס, אומרים תוספות. למה לא פסקו כבר מכי בסידל, שרוב? זאת אומרת, אבו חריף יתפי, זה היה הצד שלכם, נלוך את יקי ושמה, מה הפשעת? אבל יש רוב, והכתוב בתרש אחרי רבים לאטויס. המחלוקת, קשור אותה מחלוקת שמוזכר כרגע, שזכר בגמורת. כיוון שהם הרוב, והם החריפי, אז האמת תעמיד כמו בשמי. והאמת היחסית, כמו בסילל. אז צריך לצאת בת כל מלמעלה, מהשמיים, עוד מהשמיים, שאלו והם דברי לכם חיים. שתיכם זה נכון. כמובן גם מה הפרוש נכון, שתיכם נכון, וזה שייך בשתי צדדים נכון. אלא שלא חיכי בסילל.